לביצוע הבן יקיר לי אפרים. אני נרגש להזמין את המבצעת המקורית שלו כמובן, האחת והיחידה, מירי אלוני. הבן יקיר לי אפרים זהו פסוק מספר ירמיהו שהלחין החזן שמואל מילבסקי בשנות ה-30 של המאה הקודמת, והוא היה שר אותו ומופיע על הבמה עם בנותיו, הם נקראו משפחת מילבסקי. אני הכרתי היטב את הביצוע שלהם לפסוק הזה, מאחר ואבי יוסף אלוני, זכרו לברכה, היה חובב גדול של חזנות, והיה מאזין לפרקי חזנות, אתם זוכרים את התוכנית הזאת? דווקא בשבת. אני רואה שכולכם חילוניים, כי כולכם פתחתם רדיו בשבת. כשיאיר רוזנבלום הביא אותו ללהקה, הוא היה מאוד מופתע, מאחר ואני הכרתי את השיר הזה היטב. הבן יקיר לי אפרים, אני שרה כבר מילדות, עד היום הוא לא הכיר לי אף אחד. הבן הבן יקיר לי, יקיר לי, הבן יקיר לי, יקיר לי אפרים.